אני לומד במחלקת פוריות בבית החולים הווטרינרי האוניברסיטאי בדגן. אני מאמן כושר בגו-אקטיב בת ים. סאונדמן בלהקת בת שבע. בסופו של דבר, הפרויקט הזה הוא הרבה יותר מפרויקט, הוא איזושהי אג'נדה חינוכית שמתייחסת לראייה רחבה של תהליך הלמידה, שמאפשרת בעצם, נותנת לבית ספר, לכל בית ספר, הזדמנות מאוד מאוד גדולה להרחיב את המשאבים הקיימים בכל בית ספר, שזה אומר משאבים טכנולוגיים, משאבים אנושיים, כל משאב שיכול להיות מחוץ לבית ספר הוא קיים הרבה יותר. ברנקובייס בת ים הוא בית ספר מסוג אחר, בית ספר שמאפשר לתלמידים לחוות למידה אחרת, להיות באווירה מקבלת, באווירה מאפשרת, שנותנת להם הזדמנות אמיתית לעשות את הדברים אחרת והרבה יותר טוב. אנחנו מאמינים בתלמידים, מאמינים בכל אחד שבא לפה שהשמיים הם הגבול בשבילו. יחד התלמידים ואנחנו מצליחים להגשים את זה.